פרק 2, בואו נתחיל. אמרנו ששמים את זה. ככה כל חג אמא שלי, היא קונה לנו ציפורניים שהן יפות וסקסיות. אז תקשיבו, זה איפור חדש. אני לוקחת את זה, מתאבדת ככה, זה הכי נדיר. תקלו איזה לחות נדירה. נחזור. אני כל כך זמן, כאילו, אני, ומחר ערב ראש השנה, כן, ראש השנה, אוקיי. שלב הבא, אגב, טשטשים, ועכשיו עוברים לסקומקום, לסומק. מה הפירוש? מילי פניסטוקי. נשים סומק ונחזור. צלליות שקופות, זה הכי נדיר שיש עם חום. תסתכלו. איזה נדירה. תקשיבו, אני טובה להתאפר. אני גם פעם הפרתי את אמא שלי לחתונה. לא חתונה שלה, תגזימו. לזה. אני פעם הפרתי אישה שהיא התחתנה. שהיא הייתה כאילו הקלה, הבנתם? עשיתי את כולם. אני שמה פה. לא. סיימנו, עכשיו מקבים. מקבים. אנחנו ממש בחלק מסיום. למה אני כל דקה עוצרת שחבל על כל הזמן, הבנתם? ואתם כבר יודעים מה אני עושה. אני מסבירה. אז אני עושה חלק, ואז כך לא יהיה זמן, וחבל שאחר כך אתם תעלו, ושאלה רק פרקים, הבנתם לכך, מה? יאללה, נקרא. מסקוש, שמתי ותראו חצה נדיר. עוד לא, זה לא כוספי, יאללה ביי.